ב-27 בנובמבר 2024, תחריר אשם על מיליציות סוניות נוספות יצאו לקרב בראשותו של אבו מוחמד אל-ג'ולאני. בתוך 12 ימים בלבד, הם הפילו את משטר אסד, מנצלים את הוואקום האזורי שנוצר לאחר המערכה הישראלית בלבנון נגד חיזבאללה ושקיעתה של רוסיה באוקראינה. נפילת משטרו היא שינוי גיאופוליטי למזרח התיכון. סוריה החדשה תונהג על ידי אדם שצמח בשורות אל-קאעידה, היה כפוף לאבו בכר אל-בגדדי, מנהיג המדינה האסלאמית, ובכל זאת הוא מציג את עצמו כאדם שעבר שינוי, מתנער מעברו באל-קאעידה, ויבנה סוריה חדשה. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את המהפכה של אל-ג'ולאני. כדי להבין את הופעתו של אבו מוחמד אל-ג'ולאני, ועליית כוחה של תחריר אשם בסוריה, אנחנו צריכים לחזור להתחלה של אל-קאעידה, ומקורה, בבין לאדן והמוג'הדין. ב-1979, ברית המועצות פלשה לאפגניסטן כדי לסייע בהשלטת ממשלה קומוניסטית. ממשלה כזאת אומרת לא רק הרחבת שטח ההשפעה של ברית המועצות בכיוון המפרץ הפרסי, אלא כפיית משטר שהוא אתאיסטי על אוכלוסייה שבטית ואיסלאמית. זו הייתה מלחמה אכזרית שנמשכה עשור עם הערכות לשני מיליון הרוגים. ארצות הברית זיהתה את ההזדמנות לכלוא את הסובייטים במלחמת התשה בלתי נגמרת ופתחה במבצע ציקלון. היא ארגנה, מימנה, חימשה וסיפקה מודיעין לזרם של מתנדבים מוסלמים מרחבי העולם שהגיעו לפקיסטן ומשם לאפגניסטן למלחמת גרילה. אלו היו המוג'הדין. החל משנות ה-70 העולם המוסלמי חווה איסלאמיזציה מהירה, מאיראן על המהפכה השיעית לפקיסטן שעברה תהליך הדתה מואץ ללבנון ששקע במלחמת אזרחים, עליית כוחם והתפשטותם של האחים המוסלמים וסעודיה שפתחה במסע ריאקציה לאחר הקרב על הקאבה במכה. האסלאם המהפכני או מה שלעיתים כונה האסלאם הרדיקלי פרץ ושילב כוחות עם האינטרס האמריקאי להוריד את ברית המועצות אל ברקיה. ב-1981 אדם בשם אוסאמה בן לאדן בן ה-24 הגיע לפקיסטן והצטרף למוג'הדין, שם הוא הכיר רשת של לוחמי גרילה ממדינות מוסלמיות ברחבי העולם, ממצרים, אלג'יריה, סודאן, סעודיה, סוריה, טאג'יקיסטן ואפילו אויגורים, וב-1988 הוא הקים את מה שהיה לאל קאידה או הבסיס. הסובייטים נסוגו ב-1989, האסלאם כביכול ניצח, ומה שייחד את פלגי המוג'הדין הרבים חדל מלהתקיים. מתוך הכאוס החדש צמחו שני ארגונים בולטים, האחד הוא הטליבאן, שנוסד בפקיסטן ב-1994 על בסיס האוכלוסייה הפשטונית של פקיסטן ואפגניסטן, והשני הוא כאמור אל-קאידה. בן-לאדן התחנך בסעודיה על ברכי האסלאם הווהאבי והשבטיות האופיינית למקום ועל בסיס הסלאפיות. סלאף הוא אב קדמון, והכוונה לאבות האסלאם מחצי האי ערב במאה השביעית הספירה. אלו ואורחות חייהם אמורים להיות אידיאל לחיקוי. מטרת העל של אלקאידה היא לכונן את החליפות האסלאמית בכל מקום בו מוסלמים בעבר שלטו, מאנדלוסיה ועד הודו, ובסופו של דבר בכל העולם, נוצרים, שיעים וכל מי שלא מוסלמי סוני הוא כופר. לצורך מימוש החזון הזה הייתה אסטרטגיה פשוטה אך מתוחכמת של יצירת וניצול כאוס. האסטרטגיה של אלקאידה הייתה ליצור תאי טרור בקרב קהילות מוסלמיות בארצות ערב והמערב. התאים יקיימו אורח חיים אסלאמי אדוק ויטיפו לחברים חדשים. הם יאגרו נשק וחומרי חבלה ויבצעו פיגועים במטרה ליצור כאוס. התאים יבצעו פיגועים נגד קבוצות אחרות בחברה כדי לגרום לפירוט חברתי ופחד באוכלוסייה. בעיראק אלו היו פיגועים נגד שיעים, בפקיסטן פיגועים נגד נוצרים. או פיגועים נגד נוצרים במערב ומטרות מערביות בארצות האסלאם כדי לתקוע טריז בין ארצות הברית לאותן מדינות. כל תא אמור להתחזק לרמה של מיליציה מקומית וכשיגיע הכאוס בדמות מלחמת אזרחים או התמוטטות אזרחית אותה מיליציה תכבוש שטח שיהווה בסיס לתאי טרור ומיליציות אחרות כחלק מרשת אל-קאעידה במה שיזין אחד את השני באותה רשת עולמית. כל שטח כזה יתחבר עם אחרים עד ליצירת החליפות. השיא של אותה אסטרטגיה היה פיגועי התאומים ב-11 בספטמבר 2001. מעל ל-3,000 אמריקאים נהרגו, וארצות הברית שעברה טראומה לאומית לקחה את המקרה הזה בחומרה רבה ויצאה למלחמה העולמית בטרור. באוקטובר 2001 היא כבשה את אפגניסטן כדי להפיל את הטליבן שהעניק מקלט לאל-קאידה למימוש האסטרטגיה שלו. בין מרץ למאי 2003 היא כבשה את עיראק מסיבות אחרות שכן אל-קאידה רצה להפיל את משטרו של סדאם חוסיין. הפלת עיראק הייתה בדיעבד מתנה לאל-קאידה מצד אחד ולאיראן מצד שני. איראן זכתה באפשרות להשפיע על המדינה דרך האוכלוסייה השיעית ולבנות את הגשר היבשתי לסוריה ולבנון. אל-קאידה בכאוס לא שאף כל השנים. בין 2003 ל-2011 עיראק הייתה תחת כיבוש אמריקאי שנלחם נגד מיליציות שיעות בגיבוי איראן למיליציות סוניות בגיבוי אל קאידה הסונים התמקמו בעיקר במערב המדינה, במדבר ענבר, ותקפו ללא הרף את השיעים. במקום לאפגניסטן, זרם המוג'הדים זרם לכאן, לצד סונים מקומיים שהצטרפו לשורותיו. אחד מהם היה בן העיר הסונית סמרה, יליד 1971 שהיה איש דת בשם אברהים עלי אל-בדרי, אבו בכר אל-בגדדי. בגיל 33, בשנת 2004, הצטרף לקבוצת הייחוד והג'יהאד בראשות אבו מוסאב אל-זרקאווי, וזו ב-2006 תהיה ל"המדינה לה האסלאמית בעיראק". ארגון הטרור המקומי הזה היה חלק מרשת אל-קאעידה העולמית. ב-2010, לאחר שורה של חיסול בכירים קודמים, אבו בכר אל-בגדדי יהיה למנהיג המדינה האסלאמית בעיראק. אל-בגדדי, שייחס את עצמו, לשבט קורייש, ובעצם למוחמד, הורה על פיגועי התאבדות ופיגועי תופת רבים נגד אמריקאים, שיעים וסונים. לאחר מבצע חנית נפטון בפקיסטן, בהובלת יחידת אריות הים האמריקאית, וחיסול אוסאמה בן לאדן, אל בגדדי הורה על שורה ארוכה של פיגועים בכל רחבי עיראק, שגרמו למאות הרוגים ופצועים. הוא הטיל טרור על האוכלוסייה, והציג את עצמו כמי שמגן על המיעוט הסוני, נגד העריצות השיעית אחד האנשים שהצטרפו לשורות הארגון היה אחמד חוסיין אל שרעה או אבו מוחמד אל ג'ולני אל ג'ולני נולד בעיר דרעה שבדרום סוריה בשנת 1981 לאחר שנתיים של לימודי רפואה בדמשק הוא החליט בשנת 2003 בגיל 22 לפרוש מלימודיו ולעלות על אוטובוס ולנסוע לעיראק לדבריו הוא הושפע מהאינתיפאדה השנייה ורצה להצטרף לצד המדוכאים בשנים 2006 עד 2011 הוא ישב בבתי כלא אמריקאים בעיראק ששימשו לכליית מורדים סונים. עם שחרורו ב-2011 הוא הצטווה על ידי אל-בגדדי שהיה מפקדו לנסוע לסוריה בה בדיוק פרצה מלחמת אזרחים ולהקים במקום שלוחה של אל-קאידה שתזכה למימון וסיוע של הרשת העולמית שעתה הונהגה על ידי איימן א-זוואהירי. אל-ג'ולאני עבר לסוריה. ולאחר מספר חודשי גיוסים, בינואר 2012, הוא הקים את ג'בת אל-נוסרה, או חזית הניצחון. חמוש בניסיון של שמונה שנים, מימון מרשת אל-קאידה, גבול פתוח מעיראק לאחר הנסיגה האמריקאית, ואישיות כריזמטית ומחושבת, הוא הקים מיליציה סלאפית, שיצאה בכיבושים מתוך סוריה. ועל אף שהכחיש את מעורבותו בטרור, כן הורה על התקפות על אזרחים ואנשי צבא, ופיגועי התאבדות במהלך המלחמה. בהם פיגועי תופת. אל ג'ולני פעל בסוריה בדיוק כפי שאל-קאעידה היו מצפים ממנו לפעול, פיגועים, חיסולים ויצירת כאוס. לצד הפיגועים, ג'אבת אל-נוסרה כן שיתפה פעולה עם מיליציות שונות כמו צבא סוריה החופשי, אחר אשם ג'אי של אסלאם ואחרים וחיפשה להרחיב את רשת התמיכה בסוריה, כמו כן את הקונצנזוס בקרב האוכלוסייה, הוא מיקד את פעילות הארגון לאורך נער הפרט בחלב, חומס, מחוז דרעה ואידליב. במאי 2013 הוא ערך שיש בארגונו 6,000 לוחמים מקומיים וזרים. אל ג'ולני בן ה-32 היה להצלחה גדולה, ובאפריל 2013 אל-בגדדי הורה על מיזוג בין שני הארגונים. המדינה האסלאמית בעיראק וג'בהת אל-נוסרה יהיו לארגון אחד בשם המדינה האסלאמית בעיראק והשם, או בראשי תיבות דאעש. אולם ג'ולני סירב וקיבל את הגיבוי של איימן עזאווהירי שלא רצה את מיזוג שניהם. אל-בגדדי לא קיבל את הסירוב הזה ופרש מאל-קאידה. רבים מחסידיו של אל-ג'ולני ערקו לטובת אל-בגדדי ובין שני הארגונים החלו חילופי אש. בינואר 2014 עיראק הידרדרה למלחמת אזרחים. המדינה האיסטלמית של אל-בגדדי שהחזיקה למעשה יותר שטחים בסוריה מאשר בעיראק החלה לכבוש בה שטחים חדשים, בעיקר במדבר ענבר במערבה, אזור שבטי, דליל וסוני, ועם הזמן גם ערים כמו פלוג'ה ורמאדי. ואז, בין הארבעה עד ה-25 ביוני, היא יצאה במסע כיבושים ענק, מנצלת את הוואקום שנוצר, ועד סוף יולי שלטה בשליש מעיראק ומרבית מזרח סוריה, כשהיא מאיימת על עיר הבירה העיראקית בגדד. אחד הכיבושים היה של המסגד בעיר מוסול, לא יש חשיבות היסטורית. ושם אל-בגדדי בן ה-43, שיכור מהניצחון של עצמו, הכריז כי הוא החליף. הוא האמיר אל-מואמינין, וכל המוסלמים בעולם צריכים להישבע לו לא אמונים ולתת לו את הבעיה. אלו צריכים לצאת לג'יהאד במערב או לצאת להיג'רה, כלומר הגירה למדינה האסלאמית והצטרפות לשורותיה. אל-בגדדי שהאמין שהוא צאצא של מוחמד, ומחדש את בית עבאס, הכריז מלחמה על כל העולם. בחודשים הבאים הם יבצעו רצח עם ביזידים, ירצחו כורדים, שיעים, נוצרים, סונים שהתנגדו להם, הם יקימו מדינת שריעה, בה עונשים כמו סקילה וגדיית איברים. אחת ההערכות מדברת על כך שעשרות אלפים הוצאו להורג ונרצחו בשנות שלטונם. אלו ביצעו הוצאות המוניות להורג, תיעדו את הברוטליות, כמו שרפה בשידור חי, של טייס ירדני, שנפל בשבים, הם הרסו בשנים ועתיקות, יצאו לפיגועים בטורקיה, באיראן, בצרפת ומדינות רבות אחרות, כשהם קוראים להפלת ממשלות כמו בית המלוכה הסעודי או הירדני. אם אל-בגדדי חשב שהוא יבחר באסטרטגיה הזאת וינצח, אז הוא היה מטורף. בעיראק הוקמו מיליציות החשד השאבי או ההתקהלות העממית שהתבססו על האוכלוסייה השיעית אך גם על נוצרים, יזידים ואף סונים שלא רצו במדינה האסלאמית. הכורדים של עיראק וסוריה זכו לגיבוי אמריקאי. נאט"ו פתחו במבצע אווירי בשם נחישות טבועה. טורקיה פלשה מצפון וסייעה לצבא הסורי החופשי ומיליציות סוניות להילחם נגדה. ומשטר אסד זכה לגיבוי של איראן, חיזבאללה ובעיקר רוסיה כדי להילחם בה. בספטמבר 2015 היא כבר איבדה חלקים רבים משטחי שלטונה בעיראק, אולם שלטה בכמחצית מסוריה. ועד דצמבר 2018, היא תאבד את הטריטוריה האחרונה שלה, ותעבור לכיסא התנגדות לאורך המדבר הסורי, פועלת כגרילה ולא מדינה. כיסא ההתנגדות קמו ונפלו, ומדי פעם מיליציות סוניות שונות נתנו לו את הבאייה. באוקטובר 2019, כשהיה בדרום-מערב אידליב, חוסל בפעולה אמריקאית. חמש שנים ושלושה חודשים. לאחר שהכריז על עצמו חליף, הוא, כמו שטראמפ ביטא זאת בזמנו, מת כמו כלב. ביולי 2016, אל ג'ולני הצהיר על פרישתם מ-אל-קאידה, הוא הודה לארגון ולמנהיגו אזווהירי על התמיכה רבת השנים. זה מצידו צידד בפרישה וההתמקדות בזירה הסורית, וכדי לדבריו, להימנע מההפצצות האמריקאיות ולא להיות משויכים לאל-קאידה או אף ארגון אחר. במקום ג'בת אל נוסרה, הם ייקראו עכשיו ג'בת פתח אשם, החזית לשחרור אשם. הוא העציב חמש מטרות. אחת, הקמת מדינת שריעה בקרב כל האנשים. שתיים, איחוד השורות בקרב כל המיליציות, לאחד את כל המוג'הדין נגד אסד לקבוצה אחת. שלוש, להגן על הג'יהאד של אשם. ארבע, לשרת את כל המוסלמים וצורכי היומיום שלהם. חמש, להבטיח ביטחון ויציבות וחיים הגונים למען כל האנשים. בינואר 2017 הארגון ישנה את שמו בפעם האחרונה להיית תחריר אשם או הארגון לשחרור אשם. בנובמבר 2017 הם יקימו את ממשלת ההצלה הלאומית שהייתה אמורה להיות מוסד מדיני אזרחי מתפקד עבור התושבים בכל מקום שיהיה תחת שלטונם. בין 2017 ל-2019 הסונים יאבדו את רוב שטחי שלטונם מלבד שלוש מובלורות בצפון אל-באב ואפרין שתיהן תחת השפעה טורקית ואידליב. תחריר אשם השתלט על אידליב תוך כדי שיתוף פעולה וקרבות נגד המיליציות האחרות. ב-6 במרץ 2020, לאחר שפוטין וארדואן חתמו על הסכם הפסקת אש והקרב האחרון על אידליב נגמר, אל ג'ולני שלט על אידליב וזה היה נראה שהוא נותר כפרק זניח של אל-קאעידה. מי שפרש מהארגון אבל לא התנער מהאידיאולוגיה שלו, אדם שעל ראשו יש פרס של עשרה מיליון דולר ומבוקש על ידי ארצות הברית, בריטניה ומדינות אחרות במערב. בארבע וחצי השנים הבאות אל ג'ולני יפעל לבסס את כוחו ולהתכונן לבאות. הוא ינסה להתקרב למערב ויעניק ראיונות לכלי תקשורת מערביים. יציג את עצמו כמי שמעוניין לסיים את הסבל והפליטות של מיליוני סורים שגלו מארצם ועוד מיליונים שעקורים בה וכל מטרתו היא להפיל את אסד ולסיים את הדיכוי. בין 2020 ל-2024 הוא דאג לפתח את מחוז אידליב להגדיל את היקף העבודות והמסחר עם טורקיה לבנות מערכת חינוך וחשמל חדשה. הייתה הצלחה רבה במחוז שלו לצד מחאות נגד שלטונו בשל האשמות של שחיתות, מעצרי שווא ועינויים ומיסוי לא הוגן. ג'ולני התחזק וטורקיה חששה מכוחו הגואה. בין דצמבר 2022 לנובמבר 2024 הוא הכין את הקרקע למערכה. באותו הזמן היו סדרה ארוכה של התנגשויות לאורך גבול אידליב נגד כוחות אסד. עוד קודם, ביוני 2019, הוא הקים את אל-פתאח אל-מובין, או חדר המבצעים, לכל הפלגים באידליב. הוא בנה מחנות צבא ואימון אחיד ללוחמים מהפלגים השונים, כדי ליצור צבא מאורגן אחד, בעל משמעת, תקשורת ושרשרת פיקוד ברורה. שונה בתכלית השינוי, מאשר צבא סוריה החופשי, או אפילו ארגונו שלו בשנים קודם לכן. במשך ארבע וחצי שנים של בניית מוסדות שלטוניים וצבאיים ושנתיים של לחימה שמטרתה ניסויים ואימונים, הוא הכין את הקרקע לבליץ הסוני הגדול. ג'ולני הבחין במצב הגיאופוליטי החדש במזרח התיכון. בשנה וחודש קודם לכן, חמאס ופלגי הטרור ברצועת עזה הובסו תחת עוצמתו של צה"ל. חיזבאללה שהיה הכוח המוביל ומי שאמור לבלום אותם חורסם וחוסל ביכולתיו. איראן לא עמדה לצד שלוחיה, היא לא עמדה לצד הפלגים ברצועה, לא חיזבאללה בלבנון, לא החות'ים מתימן, אז מבחינת ג'ולני, למה שתעמוד לצד אסד? טורקיה הגבירה את העברות הנשק שלה לסונים בסוריה, במטרה לממש את המטרות שלה, בין היתר, השבת הפליטים. ורוסיה שוקעת במלחמתה באוקראינה. אסד נותר לבד, ובשורותיו, חוסר מורל ואחדות. הגיע רגע האמת. ב-27 בנובמבר 2024, הם יצאו במתקפת פתע גדולה. בימים הראשונים, עוד הייתה התנגדות של כוחות אסד, אבל מרגע שהם פרצו את שורות ההגנה, הכל קרס כמו מגדל קלפים. עד ה-8 בדצמבר, כלומר, בתוך 12 ימים בלבד, אסד ברח מהמדינה. כל הערים, כולל עיר הבירת דמשק, נפלו לידיהם. המונים יצאו לרחובות וניצו את פסליהם של אסד האב והבן. כוחות אסד נכנעו או ברחו, כשאיראן ורוסיה היו מוכנות להכיר בצד המנצח. זו לא הייתה מלחמה, זו הייתה מהפכה. אל ג'ולני הורה לא לפגוע בנוצרים, לא לפגוע בכורדים שהתפנו, ולא לפגוע באנשי אסד שבורחים או נכנעים. מטרתו היא לקבל לגיטימציה מערבית ואף הכרה מצד ארצות הברית. בריאיון שערך עם CNN, זמן קצר לאחר נפילת חמא, דיבר על הצורך לבנות מוסדות חדשים בסוריה, למזג את תחריר אשם באותם מוסדות, לשמור על מיעוטים, להפסיק אפליה עדתית, ודיבר על המעברים של אדם בשלבים שונים בחייו, בעצם אומר שהוא לא אותו אדם שהתגייס לאלקאידה בשנות ה-20 שלו, וגם אמר שלא ניתן לנהל מערכה מורכבת כמו בסוריה ללא גמישות, הוא עושה רושם של אדם רציונלי ולאומן סורי. ב-8 בדצמבר 2024, יום הניצחון של המהפכה הסורית, אל ג'ולני נשא נאום ניצחון קצר במסגד האומאי בדמשק. המסגד הגדול בעיר שנבנה לידי החליפות האסלאמית הראשונה לאחר הרשידון. בנאומו הוא אמר שתם עידן השחיתות, הפצת הסמים והפילוג העדתי. זו תקופה חדשה לכל האומה האסלאמית וייעץ לאומות המוסלמיות להיאבק על זכויותיהן. אל ג'ולני השתמש במוטיבים דתיים רבים בנאומו. אך ללא קריאה לג'יהאד או רצח, לא הזכיר כפירה וכופרים ודיבר על סוריה בלבד, והוא בטח שלא קרא לעצמו חליף. בניגוד לבין לאדן, שחתר לטרור וכאוס, ובניגוד לאל בגדדי, שהיה הקנה שבקנאים, עם שאיפות מגלומניות ואמצעים פסיכופטיים, אל ג'ולני הוא לאומן סורי, שחותר לבנות מדינה סורית חדשה עם זהות איסלאמית. מבחינתו אל קאידה היה אמצעי ודרך ולא המטרה. האירועים האלו, הופכים אותו למהפכן. לצד זאת ישנם סימני שאלה רבים מה תהיה המדיניות שלו, האם הוא יבחר במסלול דמוקרטי לסוריה, או שמא יבחר להיות הראיס עם שלטון ריכוזי, האם יצא למלחמה בכורדים במזרח סוריה, או שיבחר בהקמת קונפדרציה, האם ישלח את המוג'הדין שנלחמים בשירותיו חזרה לארצותיהם, או שיבחר להוות בסיס לאלקאידה, האם גם הוא למען לגיטימציה אזורית יתמוך בסוגיה הפלסטינאית או שיבחר בנורמליזציה עם ישראל? האם הוא ישמור על מדיניות עצמאית או שיהיה לבובה טורקית? והאם הוא יבחר באמת ובתמים בתקופת שלום ארוכה או יחתור לשחרור כל אשם או סוריה הגדולה? מה שאומר שהוא יפעל לחיזוק תנועות אסלאמיות בירדן ולבנון. התשובות לשאלות אלו כבר קשורות לעידן שלאחר המהפכה הסורית והן אתגר בפני עצמן ואותן יוביל האדם שהוביל למהפכה הסורית. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על המהפכה של אל ג'ולני. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.